אני מודה שאני מתרגשת. יש בזה ככה משהו קצת מיוחד להיות בערב של קרמים ושל תוכניות המצטיינים של אוניברסיטת בר אילן. הערב הזה הוא בחסות סגן הרקטור שבדרכו אלינו, ואני רוצה גם קודם כל להודות למכובדים שיושבים איתנו כאן הערב, חוץ מהסטודנטים היקרים, הרבנית דבורה עברוני, רבנית בקמפוס אוניברסיטת בר אילן, לסטודנטים שפה שנה א' ולסטודנטיות שפה שנה א', תכירו את הרבנית דבורה, היא כתובת מאוד משמעותית להרבה סטודנטים וסטודנטיות, אז טוב שאת כאן, הזדמנות ככה. דוקטור רונית הרשי, ראש תוכנית מגדר, היו פה סטודנטים שהתעניינו בקורסי מגדר וכיתרוד רונית שאתם רק תוכנית מתואר שני, אבל אנחנו על זה כמו שאומרים. פרופסור שמוליק רפאל הוא דיקן הפקולטה למדעי היהדות, ובערך שליש מהנוכחים פה, או לדעתי אולי חצי, התראינו אצלו בזום בקיץ האחרון כדי להתקבל לתוכניות, אז אני יודעת שזה לפעמים מבלבל, זה לא נראה כמו במציאות, אז פרופסור רפאל. דוקטור נעמה, תעזרי לי עם השם משפחה שלך. טייטלבאום קרי. היא בעצם, מבין כולנו, אני חושבת שהיא הכי מומחית לתחום שנדבר עליו הערב, ולכן ביקשנו ממנה להיות שותפה לשיח הזה, היא כתבה את התואר השלישי שלה בדיוק על התחומים האלה, והיא כמובן בוגרת המחלקה ללימודי ארץ ישראל באוניברסיטת בר אילן, אז תודה. היום היא מרצה, לא פה, אבל בעוד כמה מוסדות להשכלה גבוהה. והבמאית ומי שחשבה על הרעיון ושבעצם חברנו עליה בגלל שהערב הזה מתקיים יומיים לפני הבחירות וחיפשנו משהו שיש בו איזה אלמנט של רלוונטיות לבחירות, אבל ככה לשוחח על הבחירות מנקודת מבט אחרת. כמובן פרופסור ארנון עצמון, ראש החוג שלנו, שיש לו איזו מחויבות של האקדמיה הצעירה למדעים, והוא יכנס לכאן, אני מקווה, ב6:30, אז... אבל לפני שתעלה נורית יעקב סינון לשוחח איתנו, אז נכנס סגן הרקטור, פרופסור אריה רייך, שאמרתי קודם שהערב בחסותו, הערב יתנהל כך, פרופסור רייך יגיד כמה מילים, פרופסור רפאל יגיד כמה מילים, אחר כך תעלה הבמאית נורית יעקב סינון, ומשם האירוע יהיה אירוע מתגלגל. אז תודה. ערב טוב לכולם. אנחנו כבר ב-121, קשה לנו אפילו לתפוס את הרעיון הזה שפעם היה מצב שנשים לא יכלו להצביע. אבל זה היה ככה, ונדמה לי שבשוויץ רק בשנות ה-70 נתנו זכות לנשים להצביע. זה לא כל כך הרבה שנים. אז זה אירוע מאוד, מאוד מתאים, לעוד יומיים יש לנו בחירות, ואני רוצה לברך את התוכנית המצטיינים ביהדות, תוכנית קרמים, שיזמו את הרעיון הזה. ובכלל זה באירוע שמהווה פתיחה ליוזמה חדשה באוניברסיטה, שבה אנחנו רוצים לעודד מאוד את כל נושא של ההצטיינות והמצטיינים, ואנחנו בעצם מאגמים את הפעילויות של מועדוני המצטיינים שיש באוניברסיטה. במקום שכל מועדון יפעל באופן נפרד, כל אחד במחלקה שלו, אנחנו פותחים את הפעילות להשתתפות של מצטיינים גם ממחלקות אחרות. אני פה מסתכל מסביבי, יש פה גם אנשים, אני מתאר לעצמי, מי כאן לא לומד בתוכנית של יהדות, שירים את היד. כולם מיהדות? וכולם בתוכנית שלך? לא, רק כמעט כולם, אבל לא כולם. אוקיי. רגע, אז מי לא לומד בתוכנית קרמים? שניים, אוקיי. אז יש לנו עוד הרבה עבודה לעשות, אבל בסדר. אז אני מאחל לכולם תוכנית מעניינת ומענה, ושנמשיך ללמוד ולהרחיב את הדעת. תודה. כן, תודה רבה לדברים של סגן הרקטור, פרופ' אריה רייך. האמת היא שאני לא התכוננתי לומר כאן דברים, כי בדרך כלל כשאני מתבקש לומר דברים, אז אני
מתייסר במחשבות לפחות יממה עד יממה וחצי, כדי שאני יודע מה אני רוצה להוציא מתוכי. אבל אני כן רוצה לומר משהו שלדעתי הוא מאוד חשוב. דיברנו כאן, כבר סגן הרקטור דיבר על תוכנית המצטיינים, ואני רוצה לתת איזשהו היבט מסוים של איך אנחנו רוצים לתפוס את המושג של מצטיין ומצטיינת. ולספר לכם שכש... בשנה שעברה, שהייתה השנה הראשונה שלי בתפקיד, הכרתי את הצוות של קרמים, באמת צוות מסור מאוד, יחד עם דוקטור טובה גנזל ופרופסור יגאל לוין, שהיה אז ראש התוכנית. שיתפתי אותם בגילוי לב שאני מאוד מוטרד מהעובדה שאנחנו בוחנים את המצטיין על פי אותם פרמטרים, שהם הפרמטרים האובייקטיביים. זאת אומרת שיש לו ציונים מסוימים, שיש לו פסיכומטרי בדרגה מסוימת, בדירוג מסוים, שהוא עונה על איזשהו פרופיל, ואמרתי לחברים, תקשיבו, זה מצוין, זה טוב מאוד, אבל אני רוצה שאנחנו נכיר את האנשים מאחורי המספרים, מאחורי השורות, מאחורי הסטטיסטיקות, כי אנחנו רוצים למצוא את הזיק, את אותו ניצוץ, את אותה נקודת מבט שמעניינת אותנו, שיהיו למצטיינים שלנו, וגם אם לפעמים בפסיכומטרי חסרות שתי נקודות, שלוש נקודות, ביג דיל, אפשר להסתדר עם זה. סליחה. אז זה משהו שבהחלט אפשר להסתדר איתו, אנחנו מעוניינים לראות את את האנשים. אני חייב לומר שבשיחות שקיימנו בקיץ וככה התוודענו לחברים שמצטרפים אלינו, אז אחרי שהמרואיינים והמרואיינות ירדו מהמסך, אנחנו נשארנו בינינו וכל פעם אמרנו לעצמנו, וואו, זה ביג וואו. זה מישהו שאנחנו מאוד נשמח שיהיה איתנו, או מישהו שאנחנו מאוד נשמח שתהיה איתנו, כי יכולה או יכול להביא משהו אחר, איזושהי רוח אחרת שאנחנו מאוד מאוד מחפשים אותה. החברה שלנו מאוד מאוד זקוקה לאותה רוח, שאני מקווה שאתם תקבלו כאן, את אותה רוח יהודית שהפקולטה והתוכנית הזאת בוודאי יטעו בכם. אחד מהאתגרים המאוד גדולים של הפקולטה הזאת, שאני רוצה לממש בשנים הקרובות, זה להפוך את הפקולטה להרבה יותר רלוונטית לחברה הישראלית. זו צריכה להיות פקולטה שבעצם מעשה הלמידה של כל המצבור הגדול של עולם התכנים היהודי צריך להיות מאוד מאוד קשוב לחברה הישראלית, לחברה שבתוכה אנחנו מתפקדים. אנחנו לא רוצים שהבוגרים שלנו יהיו רק בוגרים שיהיו מצטיינים במובן הלימודי האובייקטיבי ביותר, אלא שלכל אחד ואחת מכם תהיה גם איזושהי תרומה, איזושהי מעורבות בקהילה, בחברה, בבתי ספר, במתנסים, במשפחות, בתוך כיתת הלימוד שלכם, שכל אחד בעצם יוכל להביא את אותו ניצוץ שאנחנו קלטנו בזמן ה... רעיונות שלכם. אז מה אפשר רק לאחל לכם? כמובן שתהיה לכם הצלחה גדולה, ושכולנו נצליח לראות את הניצוצות הקטנים האלה הופכים למאור מאוד גדול, שאיתו אתם גם תביאו את הידע שלכם, וגם תביאו את הפקולטה שלנו, וגם תביאו את בשורת היהדות לחברה הישראלית, שכל כך מבקשת להיות קשובה לעולם התכנים הזה. תודה רבה. שלום, איזה כיף שבאתם. למה אתם מצביעים? סתם. אנחנו התכנסנו כדי שהאוניברסיטה תגיד לכם למה אתם אומרים להצביע. ובאמת לעשות איזה מין view טיפה יותר רחב
על דרך הסוגיה הזאת של, של זכות בחירה, שזה אחד היסודות הדמוקרטיים היסודיים שאנחנו שוב נממש בעוד יומיים, ודרך זה לפתוח את המבט לכמה דיסציפלינות שכולם קשורות לחוג שאליו אתם משתייכים, שבו בחרתם ללמוד, ואנחנו מקוות ומקווים שהערב הזה ביחד, וגם אנחנו ננצל את זה שזה ערב אינטימי כדי לתת, להשאיר בסוף מספיק זמן לשיחה פתוחה ושאלות ודיאלוג ממשי, אז גם זה יהיה. אבל אנחנו רצינו להתחיל בלפתוח ככה את הראש מכמה כיוונים, וברשותכם אני אתחיל מסיפור אישי. אני במאית של סרטים, ובעשור האחרון, חוץ מקולנוע וטלוויזיה, אני עסוקה לא מעט גם באומנות ובאוצרות. אני רוצה לספר לכם על המסע שעברתי בעצמי בעשור האחרון, מסע שהכותרת שלו הפכה להיות תערוכת יחידה שממש לא מזמן הוצגה בירושלים, מי בפנים ומי בחוץ. הכל התחיל לפני קצת יותר מ-10 שנים, כשחבר התקשר אליי וסיפר לי שהוא נמצא במשרד ראש הממשלה, הוא עבד באותו זמן במשרד ראש הממשלה. אתם בטח יודעים שיש הרבה משרדים שמתחברים ומתפצלים, נגיד כרגע משרד התרבות והספורט וביחד, לא תמיד זה ככה, זה כל מיני צרכים פוליטיים של תפקידים וג'ובים. באותו זמן, לפני קצת יותר מ-10 שנים, משרד הדתות היה חלק ממשרד ראש הממשלה. אז תדמיינו מסמך שעליו חותמת של משרד ראש הממשלה של מדינת ישראל, ובו מכרז שקורא לגברים לשמש כבי דין בתבילה של נשים שרוצות להתגייר. אני אסביר. תהליך הגיור, מי שרוצה להצטרף לעם היהודי, כולל, כמו ברישיון נהיגה, תיאוריה וטסט. התיאוריה היא לימודים ארוכים. הרמב״ם אומר, מלמדים אותו מקצת הלכות כאלה ומקצת הלכות כאלה, אבל במדינת ישראל זה תהליך הרבה הרבה יותר ארוך. אבל בסוף מי שעובר את התיאוריה, מי שבית הדין מכריז עליו שהוא ראוי או ראויה, אני אעבור ללשון נקבה, משום שלמעלה מ-90% מהמתגיירים אלה נשים, ולא בכדי, גם בגלל שההלכה האורתודוקסית קובעת שהזהות הדתית נקבעת על פי האימא, וגם בגלל שנשים הן קונפורמיסטיות באופן כללי, אז מרבית המתגיירים במדינת ישראל, מרבית מוחלטת, זה נשים. אז אישה שמבקשת להצטרף לעם היהודי, סתם בתור דוגמה, בגלל שאנחנו העלינו אותה מברית המועצות, כי כמו חוקי נירנברג, גם החוק הישראלי קובע שזרע ישראל זכאי לעלות בחוק השבות לארץ, אבל היא לא יהודיה על פי ההלכה, אז לא, ילדיה לא יחשבו יהודים, היא לא יכולה להתחתן במדינת ישראל. קל למחות על הנירנברג הזה, זה באמת קצת הגזם, ברשותך. המחאה התקבלה. לא, במובן של... יש מדינה אחת לעם היהודי, אוקיי? ואנחנו פותחים את שערינו לקבל את צאצאי עם ישראל לכאן, וזה לא חוקי נירנברג ששימשו בסיס אחר כך בשביל להרוג יהודים ולהפלות נגדם. אני ממש מוחה על העם שלנו. המחאה התקבלה. המחאה התקבלה, אנחנו נמשיך. ולכן, כשהיא בסופו של דבר באה להתגייר, היא צריכה לטבול, הגיור כולל קבלת עול מצוות, טבילה במקווה וברית לגברים. התפילה במקווה היא לא תפילה בדומה, נגיד, לתפילה של נידה, אלא היא ממש מעמד בפני בית דין שמשנה את הזהות, את התוקף ההלכתי של הקיום שלה, ולכן צריך להיות שם בית דין. בית דין מורכב משלושה גברים. אז התפילה נעשית עם חלוק שהאישה מקבלת, והיא נכנסת עם חלוק בלבד לתוך המים, ובית הדין מאשר את התפילה ומדבר את הדוחה שאת רוצה להיות יהודיה וכן הלאה. ככה התחיל המסע שלי, כשאני שמעתי על זה לפני קצת יותר מ-10 שנים, ואני מודע שלמרות שגדלתי כאישה דתייה, ועד היום אני אישה דתייה, לא ידעתי על זה לפני כן, לא שמעתי על זה לפני כן, לא הייתי מודעת לזה. והזדעזעתי. וזה הוציא אותי למסע של לימים, בדיעבד, לא תכננתי את זה כך מראש, הפך להיות מסע בשלושה חלקים, שנקרא מי בפנים ומי בחוץ. החלק הראשון נקרא מעשה באישה וחלוק, והוא באמת עסק בסוגיה הזאת של הגיור. החלק השני, אם הגרים הם אלה שמבקשים להצטרף אלינו, החלק השני עסק בממזרות. ממזרים הם בעצם, לא יבוא ממזר בקהל השם, ממזרים הם אלה שאנחנו בעצם מוציאים החוצה מה-DNA של העם היהודי, הם לא רשאים להתחתן איתנו,
ולכן בעצם אנחנו, כשיש ממזר, אנחנו מסמנים אות, באופן וירטואלי, אות קין עליו, ואז אנחנו מוחקים אותו מה-DNA של העם היהודי, במובן הזה שאסור לו להתחתן, אסור לנו להיות להביא יחד צאצאים נוספים, ואם יש צאצאים נוספים, הם נחשבים ממזרים לדורי דורות. אז אם הגרים הם אלה שמבקשים להצטרף אלינו, והממזרים הם אלה שאנחנו מוחקים, אז בעצם הם מסמנים את קו הגבול של מי בפנים ומי בחוץ, במובן התיאורטי. משם זה התחיל. אבל הערב הזה לא הולך לעסוק לא בסוגיית הגיור ולא בסוגיית הממזרות, אלא בחלק השלישי של הטרילוגיה. לחלק השלישי של הטרילוגיה עסק בסיפור המדהים שאותו אנחנו רוצים לספר לכם הערב. סיפורן של הסופרג'יסטיות העבריות, שנעמה תרחיב עליו עוד מעט קצת יותר. אני אעשה לכם את זה באמלק לא אקדמי. אני אנצל את זכותי הלא אקדמית, אני יחידה כאן בלי תארים אקדמיים מספקים, ואני אנצל את זכותי הלא אקדמית לספר לכם את זה, כמו שזה היה באמת, אל תתפסו אותי אקדמית. טוב שפרופסור מרגלית שילה, שחקרה את הנושא ובזכותה הביאה את הסיפור הזה לתודעה, לא שומעת אותי כרגע. אז הכל התחיל ככה, אתם יודעים ש... ואני באמת, אני מדברת לא מדויק ברמות ההיסטוריות, אבל כדי שנוכל לספר את זה במה שנקרא באמלק. מכירים אמלק? אני מקווה, אם אתם בקרמים, אתם צריכים להכיר את זה היטב. אני אעשה לכם אמלק של זה. מלחמת העולם הראשונה, 1914 עד 1918, מאות מיליוני גברים עוזבים את הבית, נלחמים זה בזה, מתים, פצועים, לא נמצאים ארבע שנים. בגדול זה מה שמוציא את הנשים באירופה מהמרחב הפרטי למרחב הציבורי. היה כבר פמיניזם לפני כן, היו כל מיני דברים עוד לפני כן, אבל במסה זה מה שמוציא נשים מהמרחב הפרטי למרחב הציבורי. נגמרת המלחמה, הגברים חוזרים ואומרים לאנשים תחזרו הביתה, והם אומרות לא, אנחנו נשארות במרחב הציבורי ואנחנו גם רוצות זכות בחירה. זה נקרא הגל הראשון. גם שרונית כאן שומעת אותי, איזה פחד. זה נקרא הגל הראשון של נשים שבאמת באמת ביקשו זכות בחירה. זכות בחירה בצרפתית זה סאפג'יסט, איזשהו כינוי גנאי שדבק בהם והם הפכו אותו לכינוי שהן רצות איתו, זה סופרג'יסטיות. נשים שמבקשות לקחת חלק במהלך הדמוקרטי שגם הוא חדש בעולם יחסית. אז אנחנו ב-1918 ועדיין אין זכות בחירה באנגליה ועדיין אין זכות בחירה בארצות הברית. כל זה יקרה רק עוד שנתיים, ב-1920. מה קורה בארץ בזמן הזה? אני מזכירה לכם שהבריטים והצרפתים מנצחים את הטורקים, סייקס פיקו, הבריטים נוחתים פה, מכירים אלנבי על הסוס בשער יפו? זה כבר 19. מי נמצא בארץ? בערך 30,000 יישוב ישן, ארבע ערי הקודש, 30,000 עלייה ראשונה שנייה, מושבות, כנרת, פתח תקווה. ביחד 60,000 איש חבולים, מוקים, רעבים, חולים, מלריה. באמת מצב מאוד מאוד קשה אחרי המלחמה. שימו לב ל-30 שניות הבאות, זה האמלק הכי לא אקדמי שתשמעו בתוכנית קרמים עד שתגמרו את התואר. באים גברים יישוב חדש לגברים יישוב ישן ואומרים להם בואו נקים ועד לאומי, כי הבריטים לא אכפת להם שסבא שלי רב או שסבא שלי הקים את כנרת. אנחנו צריכים ייצוג בפני השלטון החדש, יש לנו הזדמנות אחרי הטורקים האלה שסוף סוף נפטרנו מהם, בואו נקים איזה ועד ונוכל לייצג את עצמנו בפני השלטון החדש ונוכל להתארגן על דברים שבאופן פרטני יותר קשה להתארגן עליהם. כוחה של הנהגה כוכבית. הקונגרס הציוני הראשון כבר היה, הקונגרס הציוני השני כבר היה, שם הוחלט שלנשים מותר לבחור ולהיבחר, אבל זה לא קשור לארץ ישראל, זה יש כמה ציונים הזויים באירופה. זה בטח לא מעניין את אנשי היישוב הישן שבארץ ישראל. אז הגברים יישוב חדש, ז'בוטינסקי, יושיסקין, השמות ששמעתם עליהם, באים לאנשי היישוב הישן, גם את השמות האלה שמעתם, הרב זוננפלד, מכירים? תראו כאן פשקביל שלו בצילומים שעשינו לכם. הרב קוק, אתם מכירים, נכון? הרב קוק הוא בעד הציונים, אפילו שהם בחללי שבת ואוכלי טרפות, הוא אומר שהציונים הם בכל זאת עושים את דבר השם בדרכם, במהלך ההיסטורי. גם אם באופן פרטני הם לא עושים את זה. אבל כששואלים אותו, או את הרב זוננפלד, או את ראשי העדה החרדית, מה אתם אומרים? נעשה ביחד בחירות? מה הם אומרים כולם? סבבה, אבל בלי נשים. כך אומר גם הרב קוק, כך אומר גם ודאי כל ראשי העדה החרדית.
באים גברים יישוב חדש, לנשים יישוב חדש, מה הם אומרים להם? אומרים להם שתי מילים מאוד חשובות, שכל פעם שעכשיו תשמעו אותם, תדעו מה המשמעות שלהם. הן תמיד פועלות באותה דרך. הם אומרים להם אחדות ישראל. כל פעם שאומרים אחדות ישראל, הכוונה היא גברי כל העולם התאחדו. מה זאת אומרת? אבולוציה ולא רבולוציה. מכירים את הקרימינולוגיות האלה, מדרון חלקלק? אנחנו עכשיו, יש לנו צו שעה מאוד מאוד חשוב, אנחנו חייבים להקים ועד לאומי. הרבה יותר טוב שנקים את זה כולנו ביחד, יחד עם היישוב הישן. אז נשים תמתינו, אמנם עליתם יחד איתנו, מאירופה, אמנם הקמתם איתנו מושבות, אמנם הגעתם מכל מיני מקומות, אבל אנחנו עכשיו נעשה בחירות בלעדיכם. עכשיו תקשיבו, יש בזה היגיון, כי בכל העולם זה עדיין רעיון חדש. בכל העולם עדיין, ב-19 אין אף אחד כמעט שמצביע, אז זה לא כל כך מופרך. ובכל זאת למזלנו, קמה קבוצה של נשים והקימה את התאחדות נשים עבריות בארץ ישראל, והן נלחמות שכן גם נשים יהיו חלק גם כנבחרות וגם כבוחרות. כמובן שכל ראשי היישוב הישן מתנגדים לזה, ומכאן מתחיל קרב שנעמה תאמלק לכם אחר כך באופן קצת יותר היסטורי אקדמי. אני רוצה רגע לסכם את החלק הראשון, לפני שאני מעבירה את הדברים לדוברות המלומדות יותר, ולספר לכם שוב על מה קרה כשאני גיליתי את הסיפור הזה. אני הנחיתי איזשהו פאנל על סופרג'יסטיות, כמו שאמרת, בשוויץ, הקנטון האחרון קיבל את זכות הבחירה ב-74, ויש איזשהו סרט על הסיפור הזה השוויצרי. אני כבר ממליצה לכם, יש סרט שנקרא מלאכיות של ברזל על ארצות הברית, ספר שנקרא סופרג'יסטיות על אנגליה, וסרט על שוויץ ששכחתי את שמו. שלושה סרטים מקסימים על הסיפור הסופרג'יסטי בעולם. וכשהנחיתי פאנל באיזה יום, ביום האישה לפני 4 שנים, בעקבות הפאנל הזה, עם סוללה של נשים מכובדות, כמעט כמו שיש פה הערב, שדיברו על כך ועל כך, שאלתי את עצמי, ממתי זכות בחירה לנשים בישראל? סוף הפאנל, 11 בלילה, פתחתי גוגל, שהוא כמובן הפוסק החשוב ביותר בימינו, ומה כתוב בגוגל? הרי יש טבלאות כאלה, כל שנה, מאיזה שנה יש זכות בחירה לנשים בכל מקום בעולם. אז בשוויץ 74, אנגליה 20, ארצות הברית 20, ממתי בישראל? 1920. מה כתוב בגוגל? היא רק קיימת, מדינת ישראל ב-48. בדיוק. בגוגל כתוב 48, כי לפני כן אין ישראל. אבל אני כבר פמיניסטית יומיים, ואני אומרת, לא יכול להיות. אין אף אישה בשום מקום בעולם שקיבלה משהו, בטח לא זכות בחירה, בלי מאבק. זה לא קרה ככה מעצמו. ערב טוב. תכף נגיע לשמוע את דבריך. עושות סדר, קוראים לה סרט השוויצרי, תודה. ואז, למרות שהיה 11 בלילה, התקשרתי לפרופסור לילך רוזנברג פרידמן מאוניברסיטת בר אילן. שאלתי אותה, ממתי יש זכות בחירה לנשים בישראל? היא אמרה לי, 11 בלילה, אבל בבוקר תתקשרי לפרופסור מרגלית שילה, אני ממליצה לכם מאוד על ספרה, המאבק על הכל, שחשף בפניי את הסיפור הזה. ולכן החלטתי את החלק השלישי, ששם הכל התחיל, את החלק השלישי והאחרון של הטרילוגיה של מי בפנים ומי בחוץ, להביא את הסיפור המדהים הזה והנשכח, ובערב הזה נעסוק בו. עכשיו, טוב, קודם... מי בפנים, מי בחוץ. זה בעצם סיכום של העשור האחרון, של הטרילוגיה. האמנות מבקשת לצאת מתוך קירות הגלריה, לפרוץ ממנה, ולייצר איזשהו תיקון בעולם, לייצר איזושהי זעקה בעולם. מעשה ואישה וחלוק הציף לדיון ציבורי את ההלכה והחוק המחייבים נשים מתגיירות לטבול מול בית דין המורכב משלושה גברים. בעל כוחכם, בגוף שלכם, אתם ניצבים מעל בור הטבילה שבה טובלת הגיורת, ובעל כוחכם ובו זמנית אתם ניצבים מתחת לבית הדין. דווקא לשאוב השראה מנשים צעירות שלא מתנצלות, לוקחות את מה שמגיע להן, דורשות ולחזק אותן. מי אנחנו לא זוכרים, את מי השארנו בחוץ, מבפנים, מבחוץ. כל כך חשוב שנשים תהיינה שם, וכמה שיותר מגוון של נשים, מכל הסגנונות. ממזרים סימון ומחיקה עסקה באות הקין של הממזרות המוטבע לנשים ונשים ומוטמע בחוק הישראלי.
ילד לא נולד באמת עם אות קין על מצחו, אבל אנחנו מפעילים עליו, מסמנים אותו בדרכים שונות באות הקין של הממזרות, ואחר כך אנחנו מוחקים אותו מה-DNA של העם היהודי. העניין הזה של לא לעמוד בחוץ ולהפגין, אלא לשבת סביב שולחן מקבלי ההחלטות, זו חוויה מדהימה. אנחנו מזמינים לשאול את השאלה מחדש, שוב ושוב, מי בפנים ומי בחוץ. אני חושבת שאני לא אספיק לראות את היום שבו יהיה פה 50-50, אבל אני ממש הייתי שמחה שהיא תיוולד ב-2023, אז אולי שהיא כן יהיה לה יותר תקווה מלי. שאלות מי בפנים ומי בחוץ, האם הן תופעה שיש לברך עליה או להתאבל עליה? את התשובה לשאלה הזו אני משאירה לשיקולכם. אם אין אני לי מי לי, אם אנחנו לא נאבק עבורנו, אף אחד לא יאבק. מה תמר יכולה לומר לו? אבא לא אוהב אותך? זה לא אבא שלך? אם היא תאמר לו שזה לא אבא שלו? אז כל הפייק שהמצאנו, פוצץ. כשיושבים פה ואנחנו מספרות על מה היה ומה יהיה וכמה מעט השתנה וכמה הרבה השתנה, אז אני בטוחה שלכל אחת יש גם את הסיפור האישי. ילדים הלכו השבוע לבית הספר, מי בפנים, מי בחוץ. הסופרג'יסטיות העבריות נבט מתוך סיפורן של מנהיגות האגודה לשיווי זכויות נשים בארץ ישראל המנדטורית. יש ויכוח שכל כולו האם נשים יהיו חלק או לא יהיו חלק מהוועד הלאומי. זה סיפור שחוצה את היישוב במשך 7 שנים, אבל נעלם מדפי ההיסטוריה. שזה לא יהיה, כשתגדלו לא יהיה צבא, שזה יהיה משהו יותר ריאלי. תגדלו, אולי תהיה ראש ממשלה אישה. הוויכוחים האלה הם באמת ויכוחים לשם שמיים. התערוכה הנוכחית עוסקת בעיניי בבגידת המסורת עצמה. וכשאני בוחרת להציב את התערוכה הזאת בתוך החלל המסורתי של בית הכנסת, אני בוחרת להציב את זה בצורה של מניין שיתופי. כשבית הדין נמצא מאחורה, במקום שבו באופן מסורתי אולי היו פה אנשים ומביטים לעבר ארון הקודש, אבל באמצע הם נתקלים בפניהן ובשמותיהן ובסיפורן המדהים של הסופרג'יסטיות העבריות. יש לנו פה באמת אמירה כל כך צלולה, כל כך מהדהדת, כל כך חשובה, שנותר רק לצפות ולראות מה תהיינה העבודות הבאות. הצורך שלי בנשות אקדמיה, מומחיות לתחום, שחקרו את הנושא, היה משמעותי יותר מאשר בדרך כלל באומנות. יש הרבה תערוכות שאין להם יועצים אקדמיים, אבל בתערוכה הזאת היו שתי יועצות אקדמיות, פרופסור מרגלית שילה ודוקטור נעמה טייטלבום קרי, שבאמת ליוו אותי יד ביד בכל העשייה של התערוכה, החל מהפשקבילים, מציאת הפשקבילים שיש לכם פה צילומים שלהם, שנעמה ואני ישבנו עליהם ימים ארוכים בארכיונים שונים, בספרייה הלאומית ובארכיונים אחרים, וחלה באמת באמלק ששמעתם. אז באמת השיתוף פעולה האומנותי אקדמאי שהיה פה, אני חושבת שהוא מיוחד, ואני מזמינה את נעמה לספר לכם עליו. המצג שלך מאחורה, נעמה. מעולה. זה לאחר כך. אז אני אגיד שככה, כשאני נמצאת פה, חשבתי איזשהו דז'ה וו, לפני, אני חושבת שזה היה 15 שנה, אולי יותר, ככה נכנסתי באוניברסיטה, סטודנטית פעורת פה לתואר ראשון במחלקה ללימודי ארץ ישראל, וכשהתחלתי את הלימודים, היה ברור לי מאוד המסלול שלי. אני הולכת לעשות תואר ראשון בלימודי ארץ ישראל, ממשיכה לתואר שני, במקביל עושה תעודת הוראה, כי זה מה שאני רוצה להיות, אני רוצה להיות מורה להיסטוריה, אני רוצה ללמד את ה-DNA של העם שלנו ככה לתלמידים ולדורות הבאים, ומהר מאוד כבר בשבוע הראשון עשיתי חשב מסלול מחדש או חשבים מסלול מחדש ואני חושבת שזה קרה ככה בזכות שתי נשים שגם
נורית הזכירה את פרופסור מרגלית שילה ופרופסור לילך אוזנברג פרידמן. שתיהן היו מרצות במחלקה ללימודי ארץ ישראל שלימדו קורס מבוא, אני חושבת שהיה נקרא מבוא לתולדות ארץ ישראל בעת החדשה, יכול להיות שאני לא מדייקת ב... זה, יש כאן משהו מלימודי ארץ במקרה? גם היום נקרא אותו דבר. אני הגעתי, זה היה ממש, אני זוכרת, ביום שלישי, 8 בבוקר. שום דבר לא, הכל נשאר אותו דבר. מי מלמד היום? גם לילך, אבל יוצאת לשבתון. אז רווחתן, הספקתן. אז 8 בבוקר, בשבוע הראשון, בסמסטר הראשון מרגלית מלמדת, בסמסטר שני לילך מלמדת, בשבוע הראשון לילך החליפה את מרגלית, ופתאום אני באתי ואני אמרתי, היסטוריה, מה זה המקצוע החזק שלי בתיכון, אחר כך בשירות לאומי קצת התעסקתי עם זה, אני יודעת את הסיפור ההיסטורי, זה קורס שאני לוקחת אותו גם בהליכה, ופתאום למדתי היסטוריה חדשה, כי פתאום שתי המרצות האלה לימדו אותי לשאול עוד שאלה, וזו גם שאלה שנורית שואלת בעצם בתערוכה שלה, של מי בפנים, מי בחוץ. פתאום שאני חשבתי על איך שהן מספרות את ההיסטוריה, אנחנו שומעים שמות של ז'בוטינסקי ובן גוריון ובגין וצ'רניחובסקי, ומה משותף לכולם? גברים. אשכנזים, נכון, גברים אשכנזים. ופתאום שתי אנשים האלו באו והעיזו לבוא ולשאול, רגע, האם זה הסיפור שלנו? האם זה כל הסיפור שלנו? וממש פתחו לי את המחשבה להבין שהסיפור שאני מכירה, שה-DNA שאני חשבתי שאני באה והולכת ללמד את התלמידים העתידיים, כי אני הולכת גם לעשות תעודת הוראה, וזה המסלול שלי, זה לא הסיפור המלא, זה סיפור נורא חלקי, וזה סיפור שאני מרשה לעצמי אפילו להגיד קצת מעוות את המציאות. ומהר מאוד הבנתי שאני לא רוצה גם להיות מאלה שרק מלמדים, שחלילה שלא ישמע, זה חשוב, וחינוך זה צריך להיות באמת שליחות מאוד מאוד חשובה, אבל הבנתי שההיסטוריה שלנו עדיין לא כתובה במלואה, ואני רוצה להיות חלק מאותן אנשים או נשים שמשנות את זה ושכותבות את ההיסטוריה ושבעצם פותחות את הראייה ואת המשקפיים האלה של לבוא ולהגיד רגע מי לא חלק מהסיפור שלנו, את מי אנחנו מוסיפים ואיך באמת אנחנו ככה מייצרים DNA שהוא יותר מכליל ולא רק מדיר אלא יותר הוא חלק מתוכו ובאמת ככה המשכתי מהר מאוד לתואר שני במחלקה ואני חושבת שהשיא שמה שאני ככה דמיינתי לעצמי בתור סטודנטית ככה שנכנסת לשיעור של לילך ומרגלית הגיע בדוקטורט שלי שלילך הנחתה אותי בדוקטורט ומרגלית שילה נתנה לי את הנושא ויצא לי לאורך כל הדרך והייתה שותפה מלאה בו וחקרתי באמת את הסיפור של נשים באצ"ל ובתנועת חירות ודווקא לחפש את הנשים שאני קראתי להם בדוקטורט שיש להם שוליות כפולה. מה זאת אומרת שוליות כפולה? שהן פעמיים מודרות, עצם זה שהן נשים, אז הן לא חלק מההיסטוריה, ועצם זה שהן באופוזיציה, באותה תקופה, נותר לי להיות קצת פוליטית, עד 77 זה היה אופוזיציה, עכשיו הדברים אולי קצת שונים, אז אם הן אופוזיציה והן לא חלק מאלה שכותבים את הסיפור, אז הן לא חלק בעצם מהשיח, אז הן פעמיים מודרות, אז אני ככה ניסיתי לבוא ולבחון איך באמת המקום הזה של נשים שהן פעמיים שוליות, גם בעצם יוצא נשים וגם בעצם אופוזיציה, איך הן מתנהגות ומתנהלות. והשאלות האלה באמת של שוליות ושל הדרה ומי חלק מהסיפור, מי בפנים ומי בחוץ, ככה מאוד מלווה אותי גם היום בעשייה שלי של כחוקרת, אני המון פעם מנסה לחשוב איך אני מנגישה את הסיפורים האלה, איך אנחנו לא משאירים את הידע שלנו ואת זה שאוקיי, מצאנו את הסיפור ההיסטורי על הנשים הסופרג'יסטיות שלא ידענו עליהם, כי בתיכון לא מלמדים את זה, נכון? יש כאן מישהו שלמד על המאבק הסופרג'יסטי בתיכון? לא, נכון? וגם בתיכון אנחנו עדיין נשארים בגברים האשכנזים. זה כבר לא? כבר לא? אני יצא לי להגיש לאחרונה בהיסטוריה, לומדים גם קצת... וואי, אז התקדמנו, איזה כיף. מה, על הסופרג'יסטיות לומדים בהיסטוריה? לא, לא. היא מדברת על... שיש לא רק אשכנזים. אז יש גם גברים שהם לא אשכנזים בהיסטוריה. אוקיי. אבל נשים לא עלו, נכון? אני חושב שבעברית גברים, נשים נכתלות עם גברים. מה זאת אומרת? כשאומרים עולים לארץ, אז מוכנים גם לעולות. לא, אבל הסיפור של הסופרג'יסטיות, הסיפור הזה ששבע שנים נפצע. הסיפור הזה לא מופיע. סיפור דרמטי שהוא לא מופיע בהיסטוריה שלי. ועוד מעט אני חושב שלדעתי הוא שינה לנו גם קצת את החברה הישראלית היום. ואני אקח את הנקודה שאת אומרת, שאנחנו באים ואומרים, אוקיי, עולים, אז אנחנו מספרים את הסיפור ההיסטורי. ברור שאם עולים, אז עולים. גם האישה שסחבה את הילדים וחיתלה את החיתולים וגידלה אולי את התרנגולות בחוץ.
אבל אני חושבת שמה שהשאלה הזאת מי בפנים ומי בחוץ עושה, היא מלמדת אותנו פתאום את הסיפור ההיסטורי בצורה קצת שונה, ואני רוצה להדגים את זה באמת עם הסופרג'יסטיות. אז באמת כמו שנורית אמרה, על פניו, כשאנחנו רוצים להתחיל לספר את הסיפור של הסופרג'יסטיות, אנחנו כאילו מתחילות במנדט, אבל אנחנו צריכות להתחיל הרבה הרבה לפני. אם אני יכולה להעביר כזה שקופית אחת זה? כשאני מתחילה ללמד על הסופרג'יסטיות, אני דווקא אוהבת להתחיל מהרצל. כי בואו שנייה לפני שאנחנו ככה מדמיינים ולומדים מה היה פה במדינה, בואו נחשוב הרצל איך הוא דמיין את מדינת היהודים שלנו. ואיך אני יודעת איך הרצל מדמיין את מדינת היהודים? אני קוראת את אלטנוילנד, אני קוראת את האוטופיות שלו. אז הוא באלטנוילנד כותב ככה: זכות אנשים לבחור ולהיבחר מובנת אצלנו מאליה. הן עבדו יחד איתנו בבניית המוסדות, וההתלהבות שלהן מהחזון המשותף המריצה את הגברים. זו הייתה כפיות טובה איומה מצידנו לדחוק אותן למטבח או לחדר המיטות כמו איזשהו הרמון. על פניו הרצל, וגם נורית אמרה, בקונגרס הציוני השני, וואלה, מעולה, נשים זוכות לבחור ולהיבחר, וגם אלטנוילנד נכתב ב-1902. אנחנו מדברים ממש ממש בראשית המאבק הסופרג'יסטי. המדינות הראשונות שנותנות בסוף המאה ה-19 זכות בחירה זה רק ניו זילנד, אוסטרליה, המדינות ככה, לא מרכז אירופה, הכי הכי קיצוניות. עכשיו למה אני אומרת לכאורה הרצל שוויוניסט? כי אם אני הולכת עוד כמה דפים באלטנוילנד, אז הוא אומר ככה: אנחנו לא כופים על אף אחת להיות חבר בחברה החדשה שלנו, וגם מי שמתקבל לא חייב לממש את זכותיו. ובין ככה זה עם זכותה, עם זכות אנשים לבחור ולהיבחר בחברה החדשה שלנו. ושלא תחשוב שהבית נפגע כתוצאה מכך. אשתי למשל אף פעם לא הולכת לאספות. באידיאל, באלטנוילנד, לנשים יש זכות בחירה. בפועל, הנשים, בוודאי הנשואות, אלה שיש להם בית, והשחץ בחילה שהבית לא ייפגע, הן בוחרות לא ללכת לבחור ולהיבחר. הן בוחרות את הבית קודם. שכמובן שוב זה גבר כותב את זה. ובאמת נכון, בקונגרס הציוני השני נשים זוכות לקחת חלק ולהיות צעירות בקונגרס. אחוז הנשים שבפועל צעירות בקונגרס מינורי, אפשר לבחור את זה, לספור את זה ממש ככה אולי 10 אצבעות, ובאמת הן לא מצליחות לבוא ולשנות בצורה משמעותית את התפיסה הזאת. ובאמת השינוי הגדול מתחיל עם המנדט על ארץ ישראל, עם הכיבוש הבריטי אחרי מלחמת העולם הראשונה, בגלל המקום הזה שבאמת החברה היהודית בארץ ישראל הבינה שכאן זה נקודת שינוי. אנחנו כבר לא מדברים רק על לאומיות ועל בית לאומי כמו שהרצל דיבר, אלא אנחנו ממש יכולים לדבר על מדינה. ובשביל להקים מדינה, מה הדבר הראשון שצריך לעשות? להקים ממשלה, פרלמנט, נכון. ואז באמת מתפוצצת השאלה הזאת של האם אנשים יהיו חלק מהפרלמנט הזה והאם לא. אבל אני רוצה להוסיף עוד איזשהו נדבך למאבק הזה. נורית, מה זה היה טוב שאת היית לפניי, כי אני ככה יכולה להישען על הדברים שלך. נכון, היישוב באו ואמרו, אנחנו צריכים לעשות איזשהו פרלמנט משותף, שיהיה גם מצד אחד פרלמנט ללאום שנבנה פה, מצד שני הוא גם יהיה הגוף מול הנציגות הבריטית, ואנחנו צריכים לעשות שזה יהיה לאום משותף גם ליישוב הציוני בארץ ישראל, וגם ליישוב הישן, שהיום היינו קוראים לו אולי חברה חרדית, יותר מסורתי, יותר דתי. והיישוב הישן מתנגד באמת על בסיס דתי, הלכות צניעות והכל. אבל זה לא רק זה. בזמן שהיה את השלטון העות'מאני, הנציג שהיה מול השלטון העות'מאני היה החכם באשי, הרב הראשי, הספרדי, אגב. וכאן פתאום רוצים לקחת את הכוח הדתי. הרי להיות נציג מול השלטונות זה לא רק איזשהו תפקיד כבוד ואיזה כיף להיות בשגריר ישראל באום. יש לזה משמעות פוליטית, יש לזה כוח, יש לזה שליטה על משאבים. וכאן בעצם הפיצוץ הזה סביב הנושא של נשים, סביב הנושא של מגדר, הוא גם סביב שאלה למי יש את הכוח, למי יש את הכוח מול השלטונות. ובאמת היישוב הישן, היישוב החרדי יותר מתנגד לזה, והנשים ביישוב החדש, ולא כל הגברים ביישוב החדש, יש גברים ביישוב החדש, הציונים, החילונים, שגם מתנגדים לתת לנשים, כן רוצות לקחת את המקום הזה ולקחת חלק בשיח ולהיות חלק מהזכות לבחור ולהיבחר. ואחת מהסופרג'יסטיות העבריות, נחמה פוחצ'בסקי, כתבה שהמקום הזה באמת של לקחת חלק
הציף אצל האישה ממש איזושהי התעוררות. היא כותבת ככה, עם הכרזת בלפור וכניסת האנגלים לארץ ישראל, עת הציף גל של תקוות מזהירות את כל היישוב ובתוכו גם את האישה אשר צמחה בליבה שאיפה לשוויון זכויותיה. זאת אומרת שהמקום הזה של הלאומיות עורר את הנשים שהן רוצות לקחת חלק. אוקיי? זה לא שפתאום אנשים אמרו, טוב, אנחנו רוצות איזשהו שוויון זכויות ואנחנו רוצות לאומיות, וזה דבר שהוא מנותק. כל הסופרג'יסטיות העבריות האלה, המקום הזה של לתת לנשים זכות בחירה, זה לא רק ממניע פמיניסטי. זה גם ממניע לאומי, זה גם ממניע ציוני. הם האמינו שברגע שלנשים תהיה זכות בחירה, הלאום יהיה טוב יותר. הלאום יהיה שוויוני יותר, הלאום יהיה צודק יותר. הם האמינו שלנשים, כמו הגבר, יש את היכולת לעבוד ולמלא את החובות שלה. כי תמיד שוויון זכויות בא גם עם שוויון חובות, ולהפך. והן רוצות לקחת חלק בבנייה הזאת. ואני חושבת שזה משהו שנורא מעניין במאבק של הסופרג'יסטיות האלה, שזה באמת לא רק מאבק פמיניסטי, זה ממש מאבק ציוני. זה הציונות שלהן. ובאמת ב-1920 מחליטים שהולכים לבחירות, ומה שמעניין במאבק בארץ ישראל, בשונה מארצות אחרות, המאבק מרגלית שהיא לא מכנה את זה, מאבק הפוך. מה זאת אומרת מאבק הפוך? אם בניו זילנד, אנגליה, ארצות הברית, הנשים נאבקות בגברים שיתנו להם חלק להשתתף בפרלמנט, אבל זה הגברים צריכים בסופו של דבר לאשר לנשים. כאן ב-1920 נשים נבחרות להיות חלק מהמוסדות הלאומיים, וביחד יחליטו אם נשים יכולות לקחת חלק או לא. וב-1920 כבר נבחרות 14 נשים לאספת הנבחרים, 5 מתוכן הן מתאחדות נשים עבריות, אבל לא כולן. דווקא כמעט חצי הן לא מתאחדות נשים עבריות, הן בתוך המפלגות האחרות שחלק מהמוסדות הלאומיים. ואז מתחיל מאבק מאוד מאוד קשה, דתי, חברי המזרחי פונים לרב קוק, הרב קוק אומר שנשים לא יכולות לקחת חלק, מתחילים למצוא כל מיני אלטרנטיבות, אומרים טוב, אז אולי לחרדים נעשה קלפיות שרק הגברים יבחרו, אבל כל שם יהיה שווה שתיים, כי כל גבר יודע מה אשתו רוצה לבחור, נכון? אז הוא יבחר. וליישוב החדש נעשה קלפיות רגילים, ולמזרחי נעשה קלפיות שגם נשים יכולות לבחור אבל בנפחד, או שנעשה דיון האם רק ניתן לנשים את הזכות לבחור אבל לא להיבחר. בסופו של דבר, אחרי הרבה הרבה מאבקים ודיונים, ב-1926 החליטו שלא, הנשים הן חלק גם לבחור וגם להיבחר. ומה שקורה באותה נקודה זה שהיישוב הישן פורש, והוא לא חלק מהמוסדות הלאומיים, והוא הצטרף רק ב-1948. והיום כשמלמדים בתיכונים על המאבק, חרדים, ציונים, דברים כאלה, אז תמיד זה החרדים מתנגדים למדינת ישראל, נכון? אני אומרת קצת בקלישאות, מה שמלמדים אותנו בנרטיבים שלנו, ושהיישוב הישן לא תמך בדברים, אבל אם הם היו מקבלים את העניין של הסופרג'יסטיות והיו מקבלים את הזכות בחירה, הם היו חלק מהמוסדות הלאומיים. אז הסיפור כבר הוא לא כזה שחור ולבן, קצת יותר מורכב. אז ככה אני ככה אסיים שזמן לכולם, ב-1926 החליטו ברמה הלאומית שנשים יכולות להשתלב, אבל כשזה מגיע לרשויות זה דבר שעוד לוקח זמן, ולדוגמה בירושלים רק ב-1932 נשים יכולות לקחת חלק במועצת העיר, והדברים האלה לאט לאט משתפשטים, ואני חושבת שהדבר הזה לא נגמר, כי אם אנחנו מסתכלים היום, דיברנו גם בדרך על, על לא בחורות, לא נבחרות, לא בוחרות. יש לנו סופרג'יסטיות שעדיין בינינו. במפלגות החרדיות אין ייצוג של נשים, אין להן אפשרות לקחת חלק, ואנחנו רואים יותר ויותר שהתופעה הזאת היא בתוך נשים חרדיות שהן כן רוצות לקחת חלק. אז המאבק הזה הוא לא סיפור היסטורי. אם ככה ראש הרוג התחיל של איך אנחנו מקרבים את ההיסטוריה לדבר שהוא רלוונטי לחיים שלנו, אז הסיפור הזה רלוונטי לגמרי לחיים שלנו. אני חושבת שאני אגמור פה. ואני מזמנה לדוקטור רונית הרשי, ראשת התוכנית ללימודי מגדר, שאני גם מוסיף שמבין החוקרות שמאוד מאוד עיצבו אותי, אני לא יודעת אם את זוכרת שבתור השני אני למדתי אצלך קורס של פמיניזם, זה פשוט שינה לי איך קוראים טקסט ואיך חוקרים ואיך מבקרים טקסט, אז תודה. אנחנו נראה לכם עכשיו את אחד ממצבי הוידאו שהיו בתערוכה, שהוא בעצם פרופסור תמר רוס, שרונית תדבר עליה ותציג קצת יותר לעומק את משנתה, ואני אעשה לכם אמנת של מה שאתם יכולים לראות עכשיו. זה
אתם זוכרים את הרב קוק שאומר, הציונים אמנם אוכלי נבלות ומחללי שבת, אבל בכל זאת, התגלות השם בעולם היא התגלות מתמשכת, והיא לא רק הייתה בבריאת העולם או גם בהר סיני, בדרך הפעולות האדם וההיסטוריה, בדיעבד אנחנו רואים כמעט השם הייתה זאת. והעלייה הציונית היא התחלת דגאולה. מכירים את המושג הזה, התחלת דגאולה של הרב קוק? באה תמר רוס ואומרת באותו רציונל, כמו שהרב קוק אמר לגבי הציונים, אותה התגלות מתמשכת של הקדוש ברוך הוא דרך פעולות האדם וההיסטוריה שאנחנו רואים שמתקבלות בתהליך ההיסטורי, אז אם הם התקבלו בתהליך ההיסטורי כנראה מעט השם הייתה זו. ולכן גם המהלך הפמיניסטי ובתוכו, בראשיתו, המהלך הסופרג'יסטי, כנראה מעט השם הייתה זו. או במילותיה, ארמון התורה ממעלה. אז אנחנו נראה עכשיו מיצב וידאו של לימוד בעצם של תמר רוס, של הפסק של הרב קוק, שקבע בזמנו של נשים אסור לבחור ולהיבחר, והיא מנתחת אותו, אורות, פליי, קודם אורות, פליי. לא אמרת דבר מאוד חשוב, הוא שהייתה מרצה פה גם במדרשה וגם בפילוסופיה יהודית. יש מקום אחר חוץ מבר אילן. בתוכנית ללימודי מגדר, ברור. נויה, לא היה כרמים, היא בטח הייתה גם בכרמים. בכרך הראשון של מאמרי הראייה, הרב קוק מפרסם את התשובה שהוא שלח לנציגי המזרחי שביקשו לדעת את דעתו בעניין זכות הנשים לבחור באספה הכללית שנועדה לברר מי יהיו נציגי הוועד המנהל של היישוב החדש. בטקסט הזה אני מצטטת, נתכבדתי בשאלתכם לחוות דעתי על דעת שאלת בחירת הנשים באספת נבחרי יהודי ארץ ישראל. הנני חושב שהשאלה מתחלקת לשלושה סעיפים. בדבר הדין, אם הדבר מותר או אסור, בדבר טובת הכלל, אם תצמח טובה לישראל מן החיוב או מן השלילה, בדבר האידיאל, אם הכרתנו המוסרית היא שוללת את העניין או מחייבתו. רגע, סבתא אומרת שלא כדאי שנשים יצביעו בבחירות? לא, סבתא מאמינה שנשים צריכות להצביע, היא בעצמה מצביעה בכל פעם, אבל היא מתייחסת לשאלה היסטורית, הלכתית, שהופנתה אל הרב קוק לפני 100 שנה. והשאלה הייתה, האם מותר לנשים להיות שותפות בגוף שמצביע, וגם בגוף הנבחר שייצג את החברה היהודית אל מול השלטונות הבריטים. אבל למה שנשים לא יצביעו? קודם כל זה לא היה מקובל, לא רק בעולם היהודי, בכל העולם כולו, לאורך רוב שנות הקיום האנושי, מי שייצג בפוליטיקה, בחברה, את הבית, היה גבר. נשים לא הצביעו. האמת היא שאצלנו הבחירות היו בין הראשונות שבהן נשים היו שותפות בהצבעה. אבל איך זה קשור לרב קוק? הרב קוק, לפני 100 שנה, היה דמות הלכתית חשובה, ושאלו את דעתו, מהיישוב הישן וגם מהיישוב החדש, האם לדעתו נשים יכולות להצביע. הוא חשב שלא. כאשר הרב קוק מדבר בדבר הדין, הוא מתכוון למסורת ההלכתית שלטענתו אין לה תקדים להוצאת האישה לחיים הציבוריים ולהשמעת קולה בעניינים מדיניים. בעניין טובת הכלל, הוא קושר את האילוץ ההלכתי הזה עם אינטרסים פרגמטיים פוליטיים של זמננו, כאשר הוא טוען שהצהרת בלפור בעצם ניתנה על ידי האומה הבריטית משום שהיא מקשרת בין הזכות שלנו לבעלות על הארץ לבין הקשר שלנו לתנ"ך. ולכן אי אפשר להפריד בין אינטרסים של דת ומדינה, כי בעצם גם האופי הדתי שלנו מקרין על הזכות שלנו הפוליטית למדינה עצמאית. עניין האידיאל הוא יותר מעורפל באיגרת זו, ושם הוא טוען שיש איזה עניין לאומי שעומד מאחורי המסורת ההלכתית, שהיא מקדשת את ערך המשפחה, והיא מנוגדת למוסר של המדיני
של אירופה המודרנית, שהיא מבססת את זכויות הנשים על זכויות הפרט, ורואה כל פרט בפני עצמו כיחידה נבדלת. ולכן אומללות הנשים באירופה, שהן חייבות לעגן את מצבם בחוקים מלאכותיים שיחוקקו לטובתם. ואילו הרב קוק טוען שהמוסר היהודי הוא אחר, משום שהוא בעצם טוען שמעמד כל אדם בתוך הכלל הוא שמבטיח את רווחתו. ולכן, כמו בתזמורת, כאשר כל כלי אינו עושה את העבודה של הכלים האחרים, ויש לו מעמד ותפקיד בפני עצמו, כן האישה בתוך המשפחה היא מבצעת את התפקיד שלה, והבעל הוא זה שמוביל את מה שנוצר בתוך המשפחה פנימה גם לחיי המרחב. מה סבתא מסבירה פה? היא מסבירה את התשובה של הרב קוק. יש לו שלוש טענות. קודם כל, ברמה ההלכתית ההיסטורית, רוב הפוסקים לאורך הדורות פסקו שנשים לא לוקחות חלק בהנהגה ציבורית ולא שותפות לפוליטיקה. דבר שני, טען הרב קוק, שאם הסיבה שאנחנו טוענים לזכות על ארץ ישראל אל מול המוסדות הבריטיים זה התנ"ך והמורשת שלנו, אז אנחנו צריכים להיות נאמנים למורשת שלנו ולא להשתמש בכלים דמוקרטיים שהם לא שייכים לנו. והטענה השלישית שלו, שאם נאפשר בתוך אותו בית שתי דעות, דעת הגבר ודעת האישה, זה עלול להביא לסכסוכים פנימיים. אז עדיף שלכל משפחה יהיה קול אחד, הקול של הגבר. וסבתא הסכימה איתו? סבתא לא הייתה קיימת לפני 100 שנה. אבל סבתא גם לא מסכימה איתו עכשיו. בפועל, סבתא דווקא שואבת מתוך הרב קוק הרבה רעיונות מאוד פמיניסטיים, בניגוד מוחלט למה שהוא החליט ביחס להצבעת נשים. הטיעון של הרב קוק ודאי צורם לאוזניים פמיניסטיות. לא זו בלבד שהרב קוק מגלה יחס פטרוני של האישה, הוא מדבר במבט של הגבר, כאילו שהאישה היא חפץ ואובייקט ואין לה דעות משלה. אלא העמדה שלו גם מבוססת על חלוקה מאוד נוקשה בין טבע האישה לבין טבע הגבר. הגבר הוא זה שמנהיג, האישה מונהגת, הגבר הוא זה שמחולל שינויים, האישה היא משמרת, הגבר הוא זה שמודרך על ידי השכל, האישה פזיזה ומודרכת על ידי האינטואיציה והרגש. לכן מסקנת הרב קוק היא שיש להשאיר את שלטון האישה בתחום הבית, כל כבודה בת מלך פנימה, ואין טעם להעניק לה את הזכות לבחור ובוודאי לא להיבחר בעניינים ציבוריים. וזאת הכוונה בכל כבודה בת מלך פנימה? כך פרשו את זה לאורך ההיסטוריה. כאילו הכבוד של האישה נמצא בתוך הבית. אבל האמת היא שהפסוק אומר כל כבודה בת מלך פנימה, שאישה שומרת אוצרות ותכשיטים בתוך הבית ולא בחוץ. כשאני קוראת דברים אלה של הרב קוק, הם לא מתיישבים על ליבי. קודם כל, עצם החלוקה הנוקשה בין המינים לא מהדהדת עם החוויה האישית שלי. נשים ברגע שדלתות הידע נפתחו, הוכיחו שהן יכולות להתמודד עם אותם תפקידים שבאופן מסורתי היו של הגבר בצורה מאוד שווה. שנית, גם מי שעדיין מכיר בקיום של הבדלים מינוריים בין גבר ואישה, ואיננו טוען שהכל עניין של תרבות והבניה, לא חייב להסיק את המסקנה שיש למדר את שני המינים לתחומים שונים. יכול להיות שגם בתוך הבית וגם מבחוץ יש יתרון נוסף עם שני התוואים ושני הכוחות פועלים במשותף באותה הזירה. אבל מה זאת אומרת? תראי, הרב קוק התייחס לא רק לשאלות של נשים, הוא התייחס להרבה שאלות מודרניות שעלו בתקופתו. אחת השאלות הגדולות שהוא התייחס אליה הייתה הציונות. מי שהוביל את הציונות היו אנשים חילוניים, שבמידה רבה מרדו כנגד תפיסות דתיות של משיח, שאסור לעלות לארץ ישראל, והרב קוק דווקא תמך בעמדה שלהם. סבתא
מנתחת את האופן שבו הרב קוק הצליח לפרש מחדש את המקורות היהודיים ולקבל פנימה לתוך העולם ההלכתי תפיסות ציוניות חילוניות, ואת אותו הדבר בעצמו היא עושה ביחס לפמיניזם. כמו שהציונות נראתה פעם כמו מרידה בהנחה, כמו משהו שאסור לעשות, כך גם היום הפמיניזם אפשר היה לחשוב שהוא מורד בתורה. וסבתא לוקחת את הדרכים שבהם הרב קוק פירש את התורה שבכתב, את התורה שבעל פה, ואומרת באותם דרכים עצמם אפשר להתייחס היום לשאלות של נשים. גם הפמיניזם נראה בהתחלה כתנועה של מרד, כתנועה שקוראת לנו לצאת כנגד האופן שבו התורה מפרשת את מעמד האישה, אבל אם מקשיבים טוב, אומרת סבתא, ברוח הרב קוק, המהפכה הזאת היא גם מהפכה של גאולה שנמצאת ומסתתרת בתוך התורה שלנו. למרבה האירוניה, הרב קוק עצמו מספק לנו את הכלים לשפר את עמדתו. לדעתו, והוא כאן חוזר על השקפות מסורתיות יותר של קודמיו, דבר השם, שהוא אינסופי, איננו ניתן להימצות בכלים סופיים. ולכן, בנוסף לתורה הכתובה שנמסרה לנו, יש גם הקשרים היסטוריים חדשים שמאלצים אותנו לפרש את אותה התגלות מקורית לאור השינויים של התקופה. לכן גם בתקופתנו, כשם שהרב קוק הבין שיש להכיל את האופי החילוני של הציונות בתוך ההשקפה הדתית, כן גם יש להכיל את הקולות הפמיניסטיים שעולים מלמטה ודורשים שוויון מסוג אחר, גם הם שייכים לתפיסה המקורית של ההלכה ומגלים לנו פנים חדשות שמתאימים יותר לתקופתנו. תכלס, איזה מלכה סבתא? לגמרי. אבל האמת היא שהיא לא רק מלכה בשבילנו, היא פרצה את הדרך להרבה מאוד נשים דתיות, פמיניסטיות בדורנו, שרואות שלא חייבת להיות סתירה בין שני הדברים. ולכן כאשר אנחנו תובעים את זכות הנשים כיום לבחור ולהיבחר, אנחנו לא מערערים על המשכיות הדורות, אלא בונים את ארמון התורה ממעלה. אז אין סתירה בין היהדות והפמיניזם? יש עוד דרך ארוכה לעשות עד שניישב בין שתי התיאוריות האלה ונצליח לבנות דמות יהודית פמיניסטית מלאה. אבל אני חושבת שזה התפקיד שלך ושלי, וזה מתחיל בלצאת לבחור וגם להיבחר. מכורה שלי, ארץ נוי אביונה, למלכה אין בית, למלך אין כתר. ושבעה ימים אביב בשנה, וסגריר וגשמים כל היתר. אך שבעה ימים הורדים פורחים, ושבעה ימים הדללים זורחים, ושבעה ימים חלונות פתוחים, וכל קבצנייך עומדים ברחוב ונושאים חברונם אל האור הטוב, וכל קבצנייך שמחים.